האמת היא שדי נמאס לי מכל מי שנותנים עצות למוחים באוהלים ומייעצים להם מה לעשות, לקפל את האוהלים, להרחיב את האוהלים, להפגין שם, להפגין שם, לגבש 2-3 דרישות ספציפיות, אחרת זה ייגמר בלא כלום, להגיד ככה ולעשות ככה ולא לעשות ככה. יש בזה כל כך הרבה התנסות וכל כך הרבה חוסר הבנה וכל כך הרבה התפעלות שצריך לחוש להתנהלות מעוררת ההרצה הזאת, העמוסה בתכנים, עמוסה בתכנים אידיאולוגיים. עד עכשיו אני לא זיהיתי אפילו שגיאה אחת, ואתם יודעים מה? אפילו אם לא תענה דרישה אחת ספציפית, אחת לא תענה, עדיין יש כאן הישג עצום בקנה מידה היסטורי לשיח הציבורי בחברה הישראלית, שסוף סוף, אחרי כמה עשרות שנים, שבהם הוא היה שקוע בתוך הלופ הפנימי של עצמו, של חלוקה של עצמנו אך ורק לימין ושמאל מדיני, אך ורק לחרדים וחילונים, אך ורק לערבים ויהודים, סוף סוף אנחנו נחלצים מהשיח הזה ומייצרים שיח אחר, שיח שהוא מעמדי, שהוא כלכלי, שהוא חברתי. זה לא שלא, אנשים לא דיברו על זה ולא חשבו על זה ולא היה אכפת להם, זה היה כאן כל הזמן, אבל זה שיח שהוכנק בידי אליטות, בידי התקשורת, בידי הפוליטיקה, שהיה להם נוח לעסוק בימין ושמאל מדיני. עכשיו השיח הזה עולה, מבצבץ, פורח, סוער ברחובות. אנשים לומדים סוציאל דמוקרטיה במעלים. יש כאן תרומה כל כך עצומה לסדר היום של החברה הישראלית, עד שאני אפילו לא מעזה לחלום על הישגים גדולים יותר, אם כי אני בטוחה שגם הם בו יבואו.